הצדדים, וגם הוא שלם להיפגש. הואיל ומוסכם על שני הצדדים על אופייה הרומנטי של הפגישה. הואיל ושני הצדדים מסכימים שהם צעירים, תוססים, רווקים. לרבות קשיים מיוחדים, בין אם בעליונים ובין אם בתחתונים. הגיעו שני הצדדים להסכמה כדלקמן, להלן מרשית עד א', ירצה להזמין את מרשתך לבילוי ערב אשר בסופו... אשר סופו פתוח ונתון להתפתחויות לפי הרגשתה של מרשתי. מרשית דורש לדעת דברים ברורים. מרשי רוצה להוציא אותה לסרט, אחרי זה לפאב, ואחרי זה עולים אליו לקפה. מרשתי מוכנה להתפשר על הצגה בתיאטרון הקאמרי, ואחר כך מסעדת דגים. מרשי מוכן בתנאי אחד, שאחרי זה ישר הולכים לחדר השינה. מרשתי לא מוכנה. מרשי עומד על כך, הוא גם מוכן להוסיף זר פרחים ונשיקה על הטיילת. מרשתי מוכנה להוסיף חיבוק ארוך עם אופציה למזמוז על הספה. מרשי עומד על כך שתהיה נשיקה כשלב ראשון בדרך למיטה. מרשתי עומדת על משחק מוקדם עם אופציה לחרטה. של חרטה ואני מזהיר, מרשי יפנה את גבו וילחר נחירות איומות עד הבוקר. אם כך, למרשתי שמורה הזכות לשחק אותה פריג'ידית, להעיר הערות על גודל מרשך ולהשוות אותו לחבר הקודם הנפלא שהיה לה. מרשי מוכן לוותר הכל בתנאי אחד, שהולכים על המיטה, על חדר השינה קומפלקט, כולן מיטות, הנחות, נחות, שתי תנוחות לפחות ואורגזמה. מזויפת. It's a date.